הבוקר, בלב שבור, אנחנו עם משפחותיהם של אורי דנינו, אלכס לובנוב, אלמוג סרוסי, הירש גולדברג פולין, כרמל גת ועדן ירושלמי, זיכרונם לברכה. כמעט 11 חודשים הם שרדו בחיים, כולם החזיקו מעמד בגיהנום. I will love you and I will miss you every single day for the rest of my life. מחאת משפחות החטופים עולה שלב. מחאות ענק למען שחרור החטופים בכל רחבי הארץ. בסוף השבוע האחרון פרסם העיתון הגרמני בילד מסמך רשמי של החמאס שחושף את תוכנית הפעולה שלו. המסמך הזה כלל טענה לכאורה של חמאס שההפגנות על אינטרס שלו. רובם המוחלט של אזרחי ישראל אינם נופלים למלכודת הזו של החמאס. אולם לאחר פרסום הכתבה התעוררו שאלות בישראל אם המסמך אכן אותנטי. הכל מתחיל כשפלדשטיין מקבל מאיש מילואים בצהל מסמך בדרגת סיווג סודי ביותר. פלדשטיין מחליט להדליף את המסמך כדי להשפיע על דעת הקהל בישראל. המטרה, הסחת דעת הקהל מרצח ששת החטופים וההפגנות דרך הדלפה לתקשורת הזרה. פלדשטיין הציג עצמו כנציג ראש הממשלה. הבקשה הייתה מטעם ראש הממשלה. And Hirsch, there's one last thing I need you to do for us. Now I need you to help us stay strong.